אני שמחה שאתם כאן. אם הגעתם לעולם הקולנוע כדי לחפש סיפור הגיוני, סיפור שבסופו תשובות, אתם במקום הלא נכון. בסיפור הזה ניתן למצוא רק מסתורים. מדובר בסיפור שעוסק באחת השאלות הגדולות של האנושות. מה מחכה לנו מאחורי הקבר? טעות. הסיפור הוא סיפור על פשע. סיפור על אדם שאיבד כל צלם אנוש בהפיכתו מאדם רגיל לאדם זוועתי. מדובר באדם אשר מתעורר בגופתו של אמו המתה, שפתאום נאכלת על ידי עשרות חתולים. מדובר באדם אשר כתף את בעונות רגליהם של רבבות בני אדם. מדובר והשתמש בהם כמברשת שיניים. שהופך לזומבי בעקבות מדובר באדם של נחשי שאין לו כבודה. שום מושג מהי המציאות ומהו הדמיון. מדובר באדם שמשלמים לו משכורת מינימום כדי להפחיד את הציבור. מדובר באדם שמשלמים לו הרבה יותר ממשכורת מינימום כדי לטשטש את המודעות הציבורית ולהפוך את כולם לאידיוטים. זהו סיפור על ילד ששמו בילי. בילי החמוד הלך לרכוש סוכריה חדשה, אך הוא לא ידע שחייזרים פלשו לכדור הארץ וגנבו את כל הקרמל מהעולם. הסוף. והוא נפטר בדרך. מדובר באדם מושחת שיש לו משחק פנומנלי כדי לחפות על זה שהוא בעצמו לא רואה את התוכנית שלו. מדובר באדם שיש לו יותר מדי דרמה במשחק שלו. זה סיפור עצוב מאוד. עצוב מאוד. הוא לא חזר משם, מאותו סיפור. וגם אני לא חזרתי באמת. אף אחד לא חזר משם באמת. אותו רגע אפל היה הרגע הזה שבו אתה אומר לעצמך שאין אפשרות אחרת. זה היה המבט שלו שבו אני הבנתי שהכל נגמר, שזהו, שהיום הזה הגיע בשנה. אני לא חזרתי באותו יום כיפור, וגם הוא לא. אני רוצה לספר לכם על היום שבו פגשתי את אלוהים. זה היה יום גשום, אני זוכר, והייתה לי תקופה מאוד קשה, למה חברה שלי עזבה אותי, וחברים האחרים שלי התחילו להסתכל עליי לא יפה. ואז אני הלכתי, ואז פתאום אני רואה שהעננים נשברים. מתוכם יוצא אור, אבל לא אור שמש, זה היה אור מטורף כזה, אור אחר, אור בכל מיני צבעים, כל מיני צורות, זה היה משהו מדהים. ואז אני עולה השמיימה בתוך האור, ופתאום אני רואה פנים מחייכות אליי, ואני אומר, אתה אלוהים? הוא אומר לי, כן בני, האם היה משהו שאי פעם רצית להגיד לי? ואני אומר לו, איך קוסמק. אני זוכרת את הרגע הזה. זה היה כמו בסרטים, אני לא האמנתי שזה קורה לי. אני זוכרת שאמרתי, אם אני כבר הולכת לעשות את זה, הגלימה שלי הולכת להיות הדגל של השומר הצעיר, כי כל החיים שלי היו אז. אני זוכרת שאמרתי לעצמי, לא, זה לא יכול להיות, אני מקבלת כוחות על. ובכוחות על האלה לא בא לי להציל אנשים. כלומר, תראו, אני מתנדבת הבון. זה לא שאני לא עוזרת לסביבה. אני בן אדם מאוד חיובי לסביבה שלי, וכאילו, נתנו לי כוחות על כבר, בא לי לעשות קצת כיף לעצמי. כי מה מגיע לי, איך יהיה לי טוב? איך אני אעשה לאחרים טוב אם לא יהיה לי טוב? ועכשיו שכל הזמן שלי אני אלחם עם פושעים, לא, זה לא מתאים לי. החלטתי שאני הולכת לעשות סיורים מודרכים מעל המדבר, ואני אעיף ככה אנשים ומשלמו לי כסף, כי כבר מזמן רציתי לעשות עסק כלכלי. ולמה דווקא הגלימה של השומר הצעיר? אני רוצה לעשות להם פרסומת, גם על זה הם ישלמו לי חסויות. ואני אמשיך להתנדב בצער בעלי חיים, כמו תמיד. זה לא משהו רע.
כלומר, פשוט הייתה לי שנה מטורפת, בכלל לא היה לי זמן פנוי לעצמי. אז מה, הכוחות העל שלי הם גם לא כאלה חשובים, אני יורה לייזר מהעיניים, מה אני אעשה עם זה? אני עפה, אז מה? זה לא סיפור גדול. מה, כל אחד שיש לו חייב להתנדב לטובת הציבור? למה מי הם? התנועה הקיבוצית? תכף אני אקרא חבר לכולם, מה זאת אומרת? אני חייבת לעזור לאנשים שאני לא מכירה, ואם הם יהפכו לפושעים, אז תחת. אז את שומעת? יהושע אמר לי שיש לו רק 2 קופסאות טונה. תקשיבי, יש לי משהו לספר לך, מבינה? אני רוצה לומר לך כבר הרבה זמן איך אני אגיד לך את זה? אני מהמר, מבינה? כן, זה מה שקורה איתי בלילות, והתפוח אדמה שעליו הימרתי פשוט הוא לא זכר, ואני האמנתי בו, אני מההתחלה האמנתי בו, אבל הוא אכזב אותי כל פעם מחדש, ועכשיו לא נותרה לי ברירה אלא לעזוב, את מבינה? ואני אוהב אותך, לא שאני לא אוהב אותך, ולכן אני מציע לך לבוא איתי בעצם, לפתוח הזדמנות חדשה, בארץ חדשה, במקום חדש, מבינה? שנינו ביחד, בלי טונה ובלי תפוחי אדמה, נוכל לסדר לעצמנו מקום יפה. אני חושב אז שזה או זה, או שבעצם אולי כדאי אני הייתי רוצה לספר לכם על דודי שאהב להכין עוגיות, וכל יום שישי הייתי מתלווה אליו הביתה לאכול את עוגיות הצ'וקולד צ'יפ הכי טריות, חמות וטעימות שידעתם לכם. העוגיות שלו היו כל כך נהדרות שאנשים מכל רחבי הארץ היו מגיעים לאכלם. העוגיות היו כל כך טריות שהחתולים בחוץ היו מתאספים ליד ביתו. הדודי שהיה כל כך נחמד חילק את העוגיות בכל העיר. משהו זה היה